שלום וברכה. בפרשת השבוע, פרשת ויגש, לאחר שיוסף מעליל על אחיו, שהוא מזהה אותם והם לא מזהים אותו, והוא אומר להם, אתם מרגלים, הם עולים לארץ כנען, מביאים איתם את בנימין, הוא משאיר את שמעון איתו כערבון, הם מורידים את בנימין כדי להוכיח שצדקו דבריהם והם לא מרגלים, הוא מוצא עלילה אחרת, מצווה את האדם שמופקד על ביתו להכניס את הגביע שלו, גביע הכסף, להמתחת בנימין. הם עולים, ואותו אדם שמופקד על ביתו של יוסף רודף אחריהם, איך אתם עושים דבר כזה? הוא אומר להם, פותחים את הסכים והם נבהלים. הגביע באמת נמצא שם, בנימין גנב. הם חוזרים שוב, אבלים, בוכים, ויהודה אומר ליוסף, אנחנו נשאר כאן עבדים, מה אפשר לעשות? ויוסף אומר לו, לא, אתם עלו לשלום אל אביכם, רק את בנימין אני משאיר כאן. יהודה מבין מתוך כך שאין כאן עונש על מכירת יוסף, האח, שהרי אם אנחנו נענשים כעת על מכירת יוסף, היינו אנחנו צריכים להישאר כאן, לא בנימין שהוא זה שלא היה בכלל במכירה. ולכן, כשהוא מבין שאין כאן עונש על מכירת יוסף, הוא משנה כיוון. לפני כן הוא אמר, כולנו נהיה לך עבדים. כי הוא מבין, יש כאן גזרה מלמעלה. אבל כאשר הוא קולט שרוצים להשאיר את בנימין ולא אותנו, אין כאן עונש מלמעלה על מכירת יוסף, ומיד ויגש אליו יהודה ויומר, בי אדוני, ידבר נא עבדך דבר באוזני אדוני, ולאחר מכן עובר לדבר איתו קצת קשות, מה פשר העלילות האלה שאתה מעליל עלינו? והוא מנסה גם לפנות לרחמים של יוסף. יש לנו אב זקן וילד זקונים קטן, אמרנו לך את זה, ונפשו של אבינו קשורה בנפשו של האח הזה. את אחיו הוא כבר איבד, ואם אנחנו נשוב בלעדיו, בלי בנימין, והיה כראותו כי אין הנער ומת, והורידו עבדיך את צוות עבדיך אבינו ביגון שאולה. כשיוסף שומע את הדברים, הוא לא יכול להתאפק יותר, וכך לשון הפסוק. ולא יכול יוסף להתאפק לכל הניצבים עליו, ויקרא, הוציאו כל איש מעליי, ולא עמד איש איתו בהתוודה יוסף אל אחיו. ויתן את קולו בבכי, וישמעו מצרים, וישמע בית פרעו. ויומר יוסף אל אחיו, אני יוסף, העוד אבי חי, ולא יכלו אחיו לענות אותו, כי נבהלו מפניו. ובסופו של דבר, יעקב יורד למצרים, כשאחי יוסף רצו לבשר ליעקב, הם לא ידעו איך לבשר, הוא ייבהל, הוא עלול למות רק משמחה, שלחו את שרח בת אשר, ילדה קטנה, שתנגן עם כינור ותשיר, עוד יוסף חי, הוא מלך במצרים. ויעקב מסתכל ואומר לה, מה את אומרת? ילדה קטנה שרה שיר כזה, עד שלאט לאט הבשיל ליבו לשמוע את הבשורה, והם נכנסים ובשרים לו, יוסף חי, הוא מושל מצרים. יעקב יורד למצרים, מתקבל בכבוד רב אצל פרעו, הוא מבקש את ארץ גושן, ושם באמת הם נמצאים ומתרבים שם. במדרש, על הפסוק, אני יוסף, העוד אבי חי, אומרים חז"ל משפט שדורש הבנה. חז"ל אומרים שכל אדם שמתבונן בתוכחתו של יוסף שהוכיח את אחיו, צריך ללמוד מעצמו שחלילה לא יגיע למצב שגם אותו ידונו לפי מה שהוא. שאם יוסף, קטנם של שבטים, לא יכלו אחיו לעמוד בתוכחתו, כשהקדוש ברוך הוא לעתיד לבוא יוכיח את האדם לפי מה שהוא, מה יוכל האדם לענות אז? דברי חז"ל האלה לא מובנים. איזו תוכחה יש כאן? הרי בסך הכל יוסף אומר להם, אני יוסף, העוד אבי חי, הוא מתעניין בשלומו של אביו. איזו תוכחה? ומה פירוש המילים שהקדוש ברוך הוא יוכיח את האדם לפי מה שהוא? מה זה לפי מה שהוא? אבל הביאור הוא כך. כאשר אחי יוסף ירדו למצרים יחד עם בנימין, שאל אותם יוסף, מה שלום אביכם הזקן אשר אמרתם, העודנו חי? הוא לא מגלה עדיין שהוא אחיו, אז הוא שואל אותם בנוסח הזה. והם אומרים לו, שלום לעבדך אבינו, עודנו חי. כן, הוא מרגיש טוב. הם יוצאים, יוסף מחזיר אותם עם הסיפור של הגביע, והוא שוב שואל אותם, העוד אבי חי? מה אתה מצפה שיענו לך? הרי כבר אמרו לך לפני כן, שכשהם יצאו הכל היה בסדר. אומרים חז"ל, יש כאן תוכחה. למה יוסף עשה להם את כל התרגיל הזה? למה הוא אמר להם, אתם מרגלים, שלח אותם, החזיר אותם, תביאו את בנימין? יוסף רצה לראות האם באמת הם מתחרטים על המכירה שמכרו אותו.
ומנסה לסייע להם להתנקות מהכתם הרוחני הזה שדבק בהם. אז הוא אומר להם, לכו ותביאו את בנימין. כל הסיפור של המרגלים היה רק כדי לגרום להם להביא את בנימין. כשהם מחזירים את בנימין, מורידים את בנימין למצרים בפעם השנייה, בתחילה באו, שלח אותם, חזרו עם הגביע, הוא אומר להם, אני משאיר כאן את הילד הזה, והוא רצה לראות האם הם ימסרו נפש על אחיו, או שהם יפקירו אותו כפי שהפקירו את יוסף וילכו. אם הם יפקירו, הם היו ראויים לעונש מסוג אחר. אבל הוא רואה שיהודה ניגש להילחם ואומר לו, אני לא אוותר. את הילד הזה אנחנו מחזירים איתנו. מספיק האבא שלנו כאוב מכך שהוא הפסיד בן אחד. אנחנו לא נוותר עליו. אז יוסף כבר לא יכול להתאפק, פורץ בבכי ואומר להם, אני יוסף, העוד אבי חי. במילים אחרות הוא אומר להם, אתם כעת אומרים לי, והיה כראותו כי אין הנער ומת, אם אתם תעלו בלי בנימין, אבא ימות. אבל כשאתם מכרתם אותי, אתם חשבתם על זה? הרי אני יוסף, העוד אבי חי, הרי גם עליי הוא הצטער. ולא יכלו אחיו לענות אותו כי נבהלו מפניו. כנגד תוכחה כזו, שאתם כעת טוענים טענה, והוא אומר להם, הרי אז לא חשבתם על זה, איך אתם באים, כעת באים עם טענה כזו? על זה הם לא יכלו לענות. כי הוא הוכיח אותם מהמעשה שלהם עצמו. אומרים חז"ל במדרש, שהקדוש ברוך הוא יוכיח את האדם לפי מה שהוא. ואת זה צריך ללמוד מיוסף. מה פירוש לפי מה שהוא? נתאר לעצמנו אדם שלא נותן צדקה. אף פעם לא נותן כלום משלו לאחרים. אחרי 120 הוא בא לעולם האמת, והאלוקים שואל אותו, מדוע לא נתת צדקה? והוא אומר לו, ריבונו של עולם, הרי אתה כל יכול ואתה יודע הכל, אתה יודע שהמצב הכלכלי שלי היה לא כל כך טוב. טענה, מראה לו הקדוש ברוך הוא באותה שעה את עצמו, כאשר על שטויות והבלים, הוא הוציא כספים בשפע, ואומר לו, תראה את עצמך, לזה כן היה לך כסף? לצדקה דווקא לא היה לך כסף? כאן האדם לא יכול לענות, כי באמת מצבו הכלכלי לא היה טוב. אבל מראה לו הקדוש ברוך הוא לפי מה שהוא, לפי ההתנהגות שלו. כך למשל, יש לו תפילין מלפני 30 שנה, תפילים ישנות, פשוטות, ייתכן שאפילו שהן פסולות, הוא לא בודק אותן. עורך בר מצווה לבן, קונה לו תפילין הכי זולות שרק אפשר. שואל אותו הקדוש ברוך הוא, לא היה ראוי שתשקיע יותר כסף בתפילין מהודרות? כי שילמת כמה מאות שקלים, יש תפילין מהודרות בסביבות ה-2,000 שקל. יש לזה הרבה מעלות, כמו שיש הבדל ברכבים, בין רכב פשוט לרכב יוקרתי, כך בתפילין. והוא אומר לו, אבל ריבונו של עולם, המצב הכלכלי שלי לא טוב. מראה לו הקדוש ברוך הוא בסרט באותה שעה את האולם ואת הלהקה והריקודים והאוכל שהיה שם. והוא שואל אותו, אם אין לך כסף, איך השקעת כל כך הרבה בכל מה שנוגע לפאר ולהדר ולכבוד שלך? ומה שנוגע לכבוד שמיים, למצוות שאני ציוויתי עליהם, בזה לא היה לך כסף להשקיע? באותה שעה אין לאדם מה לענות. אומרים חז"ל על כל אדם לבחון ולבדוק את עצמו, שלעתיד לבוא לו יראו לו סתירה מהמעשים שלו בעצמו. כי הקדוש ברוך הוא ידון את האדם לפי מה שהוא. ואת זה יש ללמוד מתוכחתו של יוסף לאחיו. אתם אומרים לי שאתם לא רוצים להשאיר כאן את בנימין, כי איך אעלה אל אבי והנער איננו איתי? אנחנו נוריד את צבת אבינו ביגון שאולה. אבל אומר להם, אני יוסף, העוד אבי חי. לא שהוא שאל אותם, האם האבא חי? הוא ידע שהוא חי, כבר לפני כן אמרו לו, השלום לעבדך אבינו עודנו חי. אבל שאלתו היא, איך האבא עדיין חי לאחר מה שאתם עשיתם לי? ובאמת על כך לא יכלו לענות לו. נאחל לכולנו שנזכה לעמוד בכל האתגרים והניסיונות של החיים בצורה נכונה, ונזכה לחיים טובים ומאושרים. תודה רבה לכולם ושבת שלום.